אם יצא לכם לראות סרטונים של אנשים מצליחים, ראיתם בצורה מאוד ברורה שרובם קמים מוקדם בבוקר. והדבר הזה יצר איזשהו מצב שבו הרבה מאוד אנשים שרוצים להצליח מבינים שאם הם רוצים להצליח הם פשוט חייבים לקום מוקדם בבוקר. דיברתי על זה באחד הסרטונים הקודמים, אני אשים לכם קישור אליו מיד בסיום הסרטון הזה, על כך שהעניין הזה של לקום מוקדם בבוקר הוא נכון, אבל לא תמיד. כי לכל אחד מאיתנו יש שעון ביולוגי שונה, וזה מוכח מדעית מה שאני אומר לכם. לכל אחד מאיתנו יש שעות שבהן אנחנו פרודוקטיביים יותר, ויש שעות שבהן אנחנו פרודוקטיביים פחות. ולכן, אם לצורך העניין אתם אנשים שהשעות הטובות שלכם, נקרא להן ככה, הן לא בהכרח בשעות הבוקר המוקדמות, אז לקום מוקדם בבוקר זו פשוט טעות. לכן חשוב כל כך שתראו את הסרטון שדיברתי עליו, כמו שאמרתי אני אשים לכם קישור אליו מיד בסיום הסרטון הזה, צפו בו, חשוב מאוד. בסרטון הספציפי הזה, שהוא חלק מסדרה בת שלושה סרטונים, אני רוצה להסביר לכם על שלושה סוגים של אנשים, לעזור לכם לגלות איזה סוג אתם, וגם להעניק לכם איזושהי תובנה, גילוי מאוד מאוד מעניין, שאולי יפיל לכם הסימון מאוד גדול, ואחרי זה אני גם אומר לכם לאן אנחנו נמשיך בסרטון הבא. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז יש שלושה סוגים של אנשים. הסוג הראשון נקרא עפרוני. בעצם מדובר על אנשים שהם, בואו נגדיר אותם כטיפוסי בוקר. אלה האנשים שקמים מוקדם, אוהבים מאוד את שעות הבוקר המוקדמות, אלו השעות שבהן הם הכי פרודוקטיביים. הסוג השני נקרא ינשוף. אלה האנשים שבדיוק ההפך מטיפוסי הבוקר, הם טיפוסי לילה. השעות הפרודוקטיביות ביותר שלהם הן דווקא בשעות הלילה. לכן הם ינשופים. הסוג השלישי לא מוגדר, אפשר לומר באמצע. וקוראים לו הציפור השלישית. עכשיו אני רוצה לעזור לכם להבין מה אתם. האם אתם עפרוניים, טיפוסי בוקר? האם אתם ינשופים, טיפוסי לילה? או האם אתם הציפור השלישית, סוג של לא זה ולא זה, אולי באמצע? איך עושים את זה? אני רוצה שתחשבו רגע על יום חופשי. יום שבו אין לכם שגרה כלשהי. לצורך העניין, לא של לימודים ולא של עבודה. יום חופש. זה מאוד חשוב. ביום חופש שלכם, באיזו שעה אתם הולכים לישון בדרך כלל? כתבו את השעה על הדף. עכשיו תשאלו את עצמכם, באותו יום חופש, בדרך כלל, באיזו שעה אתם מתעוררים בבוקר? כתבו את השעה. עכשיו אני רוצה שתמצאו את נקודת האמצע בין שתי הנקודות האלו. לצורך העניין, אם אתם הולכים לישון, נגיד, בחצות, ואתם מתעוררים ב-12 בצהריים, נקודת האמצע היא 6 בבוקר. עשו את החישוב הזה לעצמכם. עכשיו, כשיש לכם את התוצאה, בואו נבין איזה סוג של אנשים אתם. אם נקודת האמצע יצא לכם בין חצות לשלוש וחצי, אתם עפרוני. אם נקודת האמצע יצא לכם בין שלוש וחצי לשש בבוקר, אתם הציפור השלישית. ואם אתם בין 6 ל-12, אתם ינשופים. עכשיו אתם יודעים איזה סוג אתם. ועוד מעט אני אומר לכם למה זה כל כך חשוב כדי להשיג פרודוקטיביות C. מקסימום פרודוקטיביות בחיים ובעסקים שלכם. אבל רגע לפני שאני אסביר לכם את זה, אני רוצה לגלות לכם משהו. מסתבר שאם להיות טיפוס בוקר, טיפוס לילה, או משהו בין השניים, זה מולד. זה ממש עניין מולד. לא משהו שמתפתח. אם, וכמובן שיש יוצאים מן הכלל, אבל המחקרים מראים שרוב האנשים שנולדים בעונות סתיו וחורף, הם נוטים יותר להיות עפרוניים. אנשים שנולדים
בעונות של אביב וקיץ נוטים להיות יותר ינשופים. הציפור השלישית, כמובן, כמו שאתם מבינים, היא סוג של לא זה ולא זה. סביר מאוד להניח שאם נולדתם בעונה מסוימת שמשקפת, אם אתם עפרונים או ינשופים, וגם לפי החישוב שעשיתם, יצאתם אותו סוג שמשקף, זאת אומרת, אם נגיד נולדתם בחורף, וזה אומר שלפי העונה אתם אמורים להיות עפרונים, וגם לפי החישוב יצא לכם שאתם עפרונים, אז כנראה שאתם עפרונים, גם אם אתם חושבים אחרת. אגב, מאוד יכול להיות שההרגלים הנוכחיים שלכם לא משקפים את זה, אבל זה רק מראה שאם אתם תשנו את ההרגלים שלכם למה שאתם באמת, אתם רק תשיגו פרודוקטיביות גדולה יותר. ובסרטון הבא, אני רוצה להראות לכם, לגבי כל אחד מהסוגים האלו, האפרוני, הינשוף והציפור השלישית, באיזה חלק של היום כדאי לכם לעשות איזה סוג של משימות כדי להגיע למקסימום פרודוקטיביות. תתפלו, אבל יש חלוקה כזו והיא מוכחת מדעית. אני אדבר עליה בסרטון הבא. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.